לכל בשר, כי לעולם חסדו. ויותר, אם הוא עושה חסד, לבני ישראל עם קרובו, אהובים לו מאוד עד שקרא עם בשם בנים, וחלק השם, אנחנו נקראים חלק השם. כתוב שהקדוש ברוך הוא שמח בחלקו. מה קשור להגיד לאדם שמח בחלקו? רק לאדם שיש לו חוסר, אומרים שהוא שמח בחלקו. לבורא עולם, מה קשר שמח בחלקו? אלא אנחנו חלקו של השם יתברך. והוא שמח בנו. מי החלק שלו? אנחנו נקראים חלק השם. לבורא עולם, שמח בחלקו. כן? יש 70 אומות ויש 70 שרים. כל שר לקח אומה. בורא עולם, יצא לו בגורל עם ישראל. ואנחנו נקראים חלקו והוא שמח בחלקו. לכן, אני חוזר, יתברך הטוב האמיתי המתחסד עם כל ברואיו. בורא עולם מתחסד עם כל הברואים. כולם, כולל דוקים, נמלים, תולעים, סיני, יפני, תימני, כולם. הכתיב נותן לחם לכל בשר, כל שהוא בשר נותן לו לחם. למה? כי לעולם חסדו. וביותר, בבני ישראל המקרובו אהובים לו מאוד. עד שכרעם בנים וחלק השם, וציבם ללכת בכל דרכיו. איזה דרכיו של השם? שהם דרכי החסד והרחמים והחנינה. חסד, לעשות חסד עם אדם. רחמים, לרחם על אדם. חנינה, גם אם לא מגיע לו, תחנון אותו. כן? אלה מידות של הבורא. חסד, רחמים, חנינה. אשרי אדם שזוכה שיקראו לו על שם בוראו. שמע, ישראל הזה הוא בעל חסד. מה הוא בעל חסד? הנה, קראו לו על שם בוראו. בורא עולם, אל רחום וחנון, ערך אפיים ורב חסד. שמע, האדם הזה הוא ערך אפיים, צריכה לקראות על שם בוראו. אדם צריך שבהלוויה שלו יקראו לו על שם בוראו, אם הוא בחיים, כל שכן. הלאה. וציווה את עם ישראל האהובים לו ללכת בכל דרכיו, שהם דרכי החסד והרחמים והחנינה. כדכתיב, ואתה ישראל, מה אדוני אלוהיך שואל מעמך? כי אם ליראה אותו וללכת בכל דרכיו. מה זה בכל דרכיו? ויהית בספרי. אלו דרכי הקדוש ברוך הוא, שנאמר אדוני, אדוני, אל רחום וחנון, ערך אפיים ורב חסד, באמת, נוצר חסד לאלפים, אדם עשה חסד, זוכר לו לאלפי דורות, נוצר חסד לאלפים, נושא עוון ופשע וחטאה מנקה, ואומר, כל אשר יקרא בשם השם, ימלט. מי שיקרא בשם השם, מי שיקרא בשם יקרא. השם ימלט. איך אפשר לו לאדם לקרוא בשם השם? אלא מה המקום נקרא רחום וחנון? אף אתה אבה רחום וחנון. ועושה מתנת חינם לכל. ולא פעם אחת הזהיר אותנו השם יתברך על זה. כי אם בשמונה מקומות אמר כעניין הזה, והרב בסוגריים מונה את כל המקומות. נדלג על הסוגריים. ובלבד זה, כל התורה מלאה מזה. כאשר נבאר הכל אם ירצה השם לקמן בהמשך. וחזר וזירז אותנו על ידי נביאיו הקדושים על עניין זה. כדכתיב יגיד לך אדם מה טוב, ומה אדוני דורש ממך, זה במיכה. כי אם עשות משפט זה תורה, ואהבת חסד, ועצנה לכת עם השם אלוקיך. תורה חסד ובשושה. תעשה בלי שפוני. צדיק נסתר. לא צריך בואו תראו אותי גאווה. כן, אתה עושה, מי שאנשים לא צריך להתגאות, גם מישהו הלך, פרסם אותך והכל, עושה את עצמך כאילו לא מתלהב, ויאללה. להצניע, להצניע. כמה שתצניע יותר, תוכל לעשות יותר. כמה שיגלו אותך יותר, תוכל לעשות פחות. כן? הלאה. תדעו רבותיי, צריך המון תחבולות כדי להיות צדיק בסתר. אני לא יודע מה אתה יכול לגנות. יש לי חבר שמשמור אותו, סיפרתי לך על אוריאל, סיפרתי איתכם עליו. כן. קראתי לבן שלי על שמו, אולי החברות השני. הוא ברמות, מצוות ברמות, אסטרונומי. 300 סנדקים הוא היה. 300 פעם, הילדים שהוא הציל מהבעיה. הרב אמנון יצחק עשה חישוב כמה זכויות יש לו בעולם, יצא לו יותר מאדם הראשון. שהוא, הרב אמנון נותן שיעורים, הוא מחשב כמה אנשים יש בשיעורים, כמה שווה כל דקה של מה, של שיעור, כמה כל מילה וכולי, הוא מחשב, יש לו יותר מאדם הראשון. הוא אומר, על זה אנו
כל השיעורים שלי הוא פתח. כל הרב אמנון יצחק שהתפרסם זה הוא. ויש לו גמח של מה של סלי שבת, והוא גדל יתומה בבית שלו, אני עכשיו מחתן אותה עם בן אחי. הבן של אחי מתחתן עם היתומה הזו. ושלוש שנים כבר אצלו בבית. ומלא, מלא מצוות שאתה לא מאמין. לא מאמין כמה מצוות. אתם לא מכירים, קצר המצא מהיסטריע לספר בן פורת יוסף, והכל שיש. שבונה ובונה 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 ובונה, מה שאתה רוצה. ברמות, הוא גר באזור יקר בבני ברק, איפה שאנשים, יש את וולפסון, אתם מכירים את וולפסון? וולפסון זה שמארגן את כל השיעורי תורה בערבים בבעלי בתים, מיוני הגדול. גם היה ברמלה, הפיר הזה. בכל עיר יש את וולפסון. הבן שלו הגדול נמצא בבניין שלו. הוא הלך שאל איתו על הרב קניאבסקי, אמר לו כדאי לך לדבק בו. אני אומר, אלה משפחה שחובקי עולם, חסד חובק עולם עם העשירות שלהם, הוא אומר לו כדאי לך לדבק בו. זה אדם שכל הפעולות שלו תחת השמונה. בלי שתרגיל שהוא עושה ואתם יודעים איזה ביטחון יהיה לו בעבודת השם. הוא מסובב אותך ככה, בלי שתרגיש משהו רמות ועובד השם ברמה. הוא היה עושה איתנו תחרות בכולל מי אחרי ליל החתונה יקום בנץ. זה היה התחרות שלו, של החתנים. אחרי ליל החתונה תקום בנץ, תראה איזה עבודה של עבודת השם גבוהה יפה. ובן פורת יוסף סיים את השס כמה פעמים ואף אחד לא יודע, כאילו עכשיו לא יודע ללמוד. איפה אנחנו בתמונה? להתחיל עם הקטנות, לעשות קטנות, זה השיעור הזה, צדיקים. הספר הזה, השיעור הזה עכשיו, אנחנו נעשים למה? קומנדו חסד. קומנדו חסד בשושי. אתה צריך ללמוד תורה, הנה זה תורה. למה תורה יותר גדולה מחסד? כי התורה מביאה אותך לחסד. אם לא היית לומד, לא היית יודע. מה יותר חשוב, תורה או מצוות? תורה. מה יותר, מה העיקר? תורה או מצוות? מצוות. מצוות הן העיקר. מעשים. אבל החשוב יותר זה התורה שהיא מביאה למה? לעיקר. הלאה. נגיד לך אדם אותו. כן. רבותיי, תדעו שאדם עושה, עוד מעט נראה בספר, נראה את זה כמה פעמים. אדם עושה צדקה, נותן צדקה, עומד לו לשלוש דורות. הוא הבן שלו והנכד. אתה עושה חסד, עומד לך עד סוף כל הדורות שלך. וחסד אדוני מעולם ועד עולם על יראה. בצדקתו לבני בנים. לבני בנים, לבן ולבני בנים. שלושה דורות. צדקה שלך עומדת לשלושה דורות, חסד לכל הדורות שלך. כלומר, אדם עושה חסד ועושה מה צדקה, יש שתי חשבונות בנק. כל צדקה הולך לחשבון בנק של הצדקה, כל חסד לחשבון בנק של החסד. אתה נפטר, הילדים שלך הולכים גובים מהחשבון של החסד ושל הצדקה, של שתיהם. הנכדים שלך גובים מהצדקה ומהחסד. הנינים כבר, זהו, חשבון בנק אחד נסגר. איזה? הצדקה נסגר? חשבון של החסד? כל הדורות שלך ייקחו מהחשבון הזה. לא יאומן כי סופר מה זה חסד. אבל צדקה זה גם חסד, לא? אנחנו נראה מה ההבדל. צדקה רק לעניים, חסד עם העשירים, צדקה זה רק בכסף, חסד זה גם בגופו, צדקה זה רק בחיים, עם חיים, חסד זה גם עם המתים, כן, אנחנו נראה. שמדליקים נר עילוי נשמה של מישהו, זה חסד? ודאי, זה חסד, נכון? רבותיי, אנחנו, הספר הזה, השיעורים האלה, קורס, אתה תרגיש אחרי שאתה יוצא מהשיעורים האלה, נגמור את הספר, אתה תרגיש יהודי. עד עכשיו אתה דתי. אחרי הספר יהודי. כן. אמר לי אחד, אחרי שגמרנו את הספר, הוא אמר לי את זה. אמר לי, הרב, אני אגיד לך את האמת, אני חזרתי בתשובה שבע שנים, הרגשתי דתי. היום אני מרגיש יהודי. אמרתי לו, איזה הגדרה הבאת, מאיפה הבאת את זה? הגדרה אומר, עכשיו אני מרגיש יהודי. מה זה יהודי? זה נתינה. עשייה, לעזור, ולתת, ולתמוך. הלאה. ולבד זה, כל התורה מלאה מזה, כאשר נבהר הכל אם ירצה השם לקמן.
וחזר וזירז אותנו על ידי נביאיו הקדושים על עניין זה דכתיב במיכה ו', וגיד לך אדם מה טוב ומה אדוני דורש ממך, כי אם עשות משפט, תורה ואהבת חסד ועצנע לכת עם השם אלוהיך, וכל זה הוא רק לטובתנו. וכדי נסיים הפסוק בפרשת עקב הנזכר להם, אחר כל הדברים שפרט מתחילה ליראה וללכת בכל דרכיו, כתב לבסוף לטוב לך. והיינו, זה כפי גדר ההרגל שהרגיל אדם עצמו במידת הטוב והחסד כל ימיו, כן לפי ערך הזה יקבל אחר כך השפעת טובו ורוב חסדו של הקדוש ברוך הוא בעולם הזה ובעולם הבא. כמה שאתה עושה יותר טוב וחסד, ככה יהיה לך יותר טוב. אתה תהנה מהעולם הזה, תעזור לאנשים בלי, תנסה בלי אינטרסים. אתה לא יכול בלי, תעשה עם אינטרס. אינטרס זה, מה זה? תמריץ. תמריץ, אתה עושה תמריץ. תנסה לעשות, ילד קטן הולך לשיעור, מקבל מה, ממתקים, זה, זה. תמריצים. בגיל 80 הוא בא, איפה הבאפלה? אתה לא מרגיש טוב? מה, אבל למה שהייתי קטן? זה תמריץ. מה, בגיל 80 גם תמריצים אתה צריך? אבל תמריץ, כל עוד שאתה קטן, כן, כך בכיף. לילד קטן אומרים לו, בוא כך, בוא כך. לכן גם אנחנו בעבודת השם, בהתחלה בחסד, 20 שנה תעשה רק עם מה? עם אינטרס. תעשה עם אינטרס, אל תפחד. לך לשיעור תהילים, קח ממתקים, תצעק על המועל, למה אתה לא מביא לי, תבכה, למה הוא לא נתן לי גם? למה? זה ילד טוב. ככה הולכים לשיעור תהילים, יפה מאוד, תבכה על מה? על התמריץ. אחרי 20 שנה שתבוא, אוי ואבוי לך אם תרצה ואפלי. עכשיו, אחרי 20 שנה להתחיל, אתם מתחילים עם חסד עכשיו, להתחיל עם תמריצים, עם אינטרסים, כן, אני רוצה לגדול להיות כמו ההוא, אני רוצה לגדול לעשות חסדים, לאט לאט אני עכשיו מתרגל, עוד מעט זה ייכנס לי מה? בברידים, בטבע שלי, אני אהיה בעל טבע של נתינה, של חסד, אני אתן, עוד מעט זה יזרום לי, ואז אני אזרוק את מה? את הבמבה ואת הביסלי ואת המתנות, עכשיו אני עושה רק לכבוד השם כי השם ציווה, וטוב לי כל היום. זה יטיב לך. הלאה. ומהרה וכתב לבסוף לטוב לך, והיינו דפי גדר ההרגל שהרגיל אדם עצמו מידת הטוב והחסד כל ימיו, כן לפי ערך הזה יקבל אחר כך השפעת טובו ורוב חסדו של הקדוש ברוך הוא בעולם הזה ובעולם הבא. בכמה מקומות בכתובים וגם במאמרי חז"ל מצינו שישבה את מידה הקדושה הזו לתורה. החסד שווה לתורה, בין במאמרי חז"ל, בין במה בתנ"ך. בין להינצל על ידה מכל צרה, כמו שהתורה מצילה, גם החסד מציל, בזה ובבא, בעולם הזה ובעולם הבא. ובין שיזכור על ידה לכל טוב. ולפי שקצר המצע מסתרע, קצר הדף, שאני אכתוב כל כך הרבה, מסתרע פה, לכן העתיק פה רק איזה מהכתובים, מאמרי חז"ל, ויותר אם ירצה השם יתברך נבהר הכל לכמן בפנים הספר. בוא נראה מה התועלות שיש למה בחסד. היא מועלת לכפרת עוונותיו של אדם. אדם עוסק בחסד, מתחברים לו עבירות. בכתיב בחסד ואמת יכופר עוון. על ידי חסד ואמת שזה התורה מתחברים עבירות, סך חיים ושלום. אמת זו תורה שנאמר אמת כנה ואל תמכור. והיית בעבוד הרב נתן, פעם אחת היה רבי יוחנן בן זכאי יוצא מירושלים, והיה רבי יהושע תלמידו הולך אחריו וראה בית המקדש חרב. אמר רבי יהושע, אוי לנו על זה שהוא חרב, מקום שמתחפרים בו עוונותיהם של ישראל, עוד רב מה יהיה עכשיו, אין לנו קורבנות שיחפרו עלינו. אמר לו בני, אל ירא לך, כי יש לנו כפרה אחת שהיא כמותה, יש לנו כפרה שהיא כמותה, והיא יותר ממנה אפילו. ואיזה, זה גמילות חסדים, שנאמר כי חסד חפצתי ולא זבח, אני רוצה בחסדים ולא קורבנות, לא צריך שתכתב ותבוא תביא לי קורבן, תעשה טוב ואל תבוא לפה. וראה עוד כוח, אז אמרנו, אחד, מה הוא זוכה על ידי מה? מחפרת, וזכה אותו לכפרת עוונות, נכון? הלאה, עוד כוח המידה הקדושה הזו שהיא מועלת להאריך ימיו של אדם, כמו שמצינו בבני אלי, בני אלי בר מינן עשו חילול השם גדול שנגזר עליהם וכל מרבית ביתך ימותו אנשים, בר מינן שכולם ימותו צעירים לא יעברו את גיל 20. מי זה?
זה בני אלה? והיה גזר דין שיש אימה שבועה, והעולם נשבע, פרמינן, שאינו מתקרע. זה גזר דין שלא נקרע. שלא מתחפר. העולם נשבע לזרע אלי, שלא ימותו מהם מים מעל גיל 20. ונשבע על זה בורא עולם. שלא יחיו מעל גיל 20. כן. וכל מרבית בטרה ימותו אנשים. והיה גזר דין שיש אימו שבועה, שאינו מתקרע, כמו שאמרו חז"ל. ואף על פי כן, שהוציא הקדוש ברוך הוא את הגזר דין עליהם, רמז להם שבתורה ובגמילות חסדים יוכלו לבטל דבר זה ויאריכו ימים. כדכתיב, לכן נשבעתי לבית אלי, אם יתכפר עוון בית אלי בזבח ובמנחה. ואמר אביי, בזבח ובמנחה אינו מתכפר, אבל מתכפר הוא בתורה ובגמילות חסדים. למה התורה מעתה? אם מתחפר, למה כשבוע אמר בשבוע? אם מתחפר לעבון בית אלי, בזבח ומנחה. למה אתה מדגיש במה? תגיד, שלא יתחפר, אז זה בכלום. למה אתה מדגיש בזה לא? משמע באחר כן. מי זה האחר? תורה וחסד. בזבח ומנחה אינו מתחפר, אבל מתחפר הוא בתורה ובגמילות חסדים. וכן איתה מובא בראש השנה י"ח, ואמר שם עוד, תראו מה זה. אביי ורבה, זה טעות פה, זה לא רבה עם א', זה רבה עם ה'. אביי ורבה, תרוויו מבית אלי קאתי, שתיהם באו מבית אלי. אביי היה כהן מזרע אלי, ורבה עם ה', גם כן מה? כהן מזרע אלי. זה דוד שלו, רבה הדוד שלו הוא אביי היה יתום והוא גידל אותו. רבה שעסק בתורה, נגזר עליהם לחיות רק 20 שנה, נכון? אז הוא חי 40 שנים. זהו? אביי שעסק בתורה ובגמילות חסדים 60 שנים, 60 שנה, 20 שנה על התורה, 20 שנה על גמילות חסדים. מה שאלה בחירה ולא עשה גמילות חסדים? אומרת הגמרא הוא עשה אבל לא הרבה. כן, כדי לזכות להאריך ימים צריך יותר מהרגיל. אז תראה מה זה. וגם היא מועלת להינצל מחבלו של משיח, כמו שאמרו חז"ל בסנהדרין צדיק ח', שאלו תלמידיו את רבי אליעזר, מה יעשה אדם וינצל מחבלו של משיח? אמר להם, יעסוק בתורה ובגמילות חסדים. גמילות חסדים גורמת שאדם ינצל מימות המשיח, מהסבל שיהיה הלחץ. אבל אגב, כשאתה עוסק בתורה, כשאדם עוסק בתורה, ראיתם את המשחק של הילדים, שהוא רץ, לפעמים הוא זוכה במשהו, נהיה לו הילה מסביב, ואי אפשר לראות בו? הוא מקבל בומים, אבל הוא לא מרגיש אותם. ככה אדם, אדם שהוא ראשו ורובו בתורה, עוברים עליו בעיות בחיים, אבל הוא כמו בתוך בועה שומרת עליו. זה כותב נפש החיים, הרבה חיים ולושים כותב את זה. כשאדם עוסק בתורה, התורה אבו נמנה ועצמי אמץ לה, הוא נמצא בתוך זה, מי שאברך רואה את זה. הוא אפילו בעל הבית שחי תורה כל הזמן, רואה שהוא מוגן כזה, יש בעיות בפרנסה, הכל והכל זורם, כאילו לא עובר עליך. יורים בך, יש בעיות, אבל לא פוגע כלום, סתם. עובר, עובר, אנשים מתים מזה, ואתה איפה? משחק כדורגל עם הילדים טייל, יושב עם אשתך, מה? איפה כל הבעיות? מה, לא יורים? יורים. נו, אז איפה כל הפגיעות? אין פגיעות. אתה מוקף. ככה יהיה בימות המשיח, יש המון צרות. מי עוזר? תורה וגמילות חסדים. הלאה. לכן היצר גם יודע. הוא יודע שיש תורה וגמילות חסדים. מה הוא עושה? שולח את החבר'ה. מי זה החבר'ה? מחשבים. מס הכנסה. מחשבים, יש שם את כל מה שאתה רוצה נגד התורה והגמילות חסדים. אמרת עכשיו דבר. בול, פגיעה. מה, שם נמצא כל החיילים שלו. מכל החיים של הרב, אני מלחמה בין מוזכרות למורגשות. אני עובר מטלוויזיה, שזה התמכרות מאוד קשה, למחשב. התמכרתי שם עוד יותר כבד, עד כדי כך שאני לא ישן בלילה עד 4 לפנות בוקר. 4 לפנות בוקר כל יום כמעט. וגם עכשיו נגמלתי מזה ועברתי עכשיו לטלפון. זה, אתה יודע, מדבר לדבר, לא יודע איך להתפתל מכל הדברים האלה. אתה בסטנדרט. כן, בדיוק. אתה בצבא. אמן. לא חושב שלום שזה הסטנדרט. אבל צריך אדם להיזהר עם זה. אני יודע, הרב. פחות אמרתי. להגביל. אני אמרתי להם, סיפרתי להם שיש ערבי, נסעתי נוסע עם ערבי. הוא אומר, מה לכם אין טלפונים? אמרתי לו, לא, וגם שיש לו, עושה אינטרנט מוגן. אמר, מה זה אינטרנט מוגן? אמרתי לו, אתה לא יודע, יש אינטרנט מוגן. לא, לא. עושה עם הגנה, אמרו, מה?
עניין של פריצות דרך. אני לא מאמין לך, חטף לילד את הטלפון ושנסע את זה. אמרתי לו, תעלה, תעלה משהו שאתה רוצה שיעשו. לא עולה לו. מה אתה אומר? אני אומר את זה, היום לקדי את זה. לקדי גם אצלהם כל הזמן משפיע עליהם, לא לראות אינטרנט, לא לראות. גם הם שומרים עליהם שם, אני אבא היום בשום בית, אז גם הם מחזקים אותם. הוא אומר, אני היום אומר לקדי שלי. הוא בא למחרת, אומר, הקדי פרסם שכולם לעשות אינטרנט מוגן. אינטרנט מוגן לעשות, הם מלוד, מלוד. בסוף יזהרו כולם. בדואים. הכי טלפון, הכי טוב טלפון קשר. מי שיכול קשר. נראה לי אני של הקשר לא קשר הרב, אני רוב הזמן לא עסוק בפריצות, אני רוב הזמן עסוק לעסוק, להעביר את הזמן, שזה משחקים בעצם. תמיד לא דברי פריצות, עדיין זה לא טוב. זה עדיין לא טוב, כי זה כביכול מונע אותי מביטול תורה, זה בזמן הזה יכול ללמוד, אבל איפה? אני צריך את החשק הזה בשביל שאני יכול ללמוד. ללמוד וללכת למצוא שיעור טוב עם חברים, להתחבר איתם, ושהלימוד יהיה מעניין. צריך ללמוד אותו. סביב שולחן. אוי, יפה, חברו אותם. אין לכם פה קולים גם? יש. יש, לא חסר. אני יש לחברות הרב, לפני שאני מגיע לשיעור שלך, אני לומד עם חברות, אבל עדיין, בבית אני אחר לגמרי. בסדר, בסדר, אבל להתאמץ עכשיו, להתאמץ, להתאמץ. בשבת אנחנו לומדים כמעט 4 שעות ברצף שיעור. בשבת. מה, עם חבותה? לא, עם הרב. כל שבת, כיבוד קר, זה באמת כיף, אבל יום חול זה בעיה. איך שאני מגיע הביתה מתחילה את זה. אני כאילו, החלום שלי זה לתפוס את עצמי בידיים ולמוד לבד בבית. בלי כל הקשקושים האלה מסביב. תראה, קצת צמח את עצמך. קצת משחק, קצת זה צמח את עצמך. אבל תדע שזה בכל משחק. לא ללכת... רחוק מדי. אל תהיה צדיק הרבה שעה שעה שעה. זה כמו שאני עשיתי, אחי. עשיתי לילדים ספרייה בבית. ספרייה. קוראים לילדים, אחי, של רבנים. שמתי ספרי קודש. אחי, יש טלוויזיה צופיה. אוקיי. אבל יש להם שעה מוקצבת. יש לכם חצי שעה ביום. רוצים מספרים. גם להם. DVD יש להם לראות? לא. אין DVD היום, אחריו. לא מוכרים. אתה רוצה לקנות חדש, אין. מה יש? לא, מוכרים DVD. מוכרים, מוכרים. איך לימודי ליד... לא, רב, אחת הסיבות שנגיד בשורים... זה מודיעין אפילו לא קורא לך את ה-USB. אבל היום אתה... לא, אנחנו פשוטים. יש לך הכל ביוטיוב הקשר, יש לך הכל. זה בעיה לשלב שתי עולם. גם קדושה וגם תומה זה קשה לשלב. זה לא תומה. אני שם לילדים, יש לנו DVD, אתה שם להם סרטים, אז לא יודע מה אתה שם להם. אז יש לי לכת עם הספרייה. על משחקים קניתי להם אקסבוק, תשחקו. מכוניות, זה, זה. זה מה שאני עושה. אבל יש להם כאילו... מוקצב, אני ואשתי מחזיבים להם. תבואו, תעשו שיעורים. יש לכם, תחליטו. חצי שעה, או טלוויזיה, חצי שעה, או טלפון, מה שתחליטו. לכמה הם? הילד שלי בן 12, הגדול, והשני בן 8. זה, יש לכם חצי שעה היום. תעשו מה שאתם רוצים בחצי שעה. וואו. עולה לי כתה זין. עולה לי כתה זין. עכשיו. יש לו, הוא כל יום שני. יהיה. פעם בשבוע? זה לא קורה. עושה. אה? עכשיו אנחנו מתחילים גם... אברכים, שתלמדו אותם. שבר את האברך בזה. יש לנו מלב לאחים הרי. לב לאחים אצלנו בשכונה מפורסמים מאוד. מי שלומד אותי, זה לא לב מאה? מאוד מפורסמים. יש לנו כל יום שלי, כל הילדים, אחי, זה בחזון עובדיה. באים לך איזה 12 אברכים, אחי, עם קבוצות, חיברו אותו. טוב, עובד הכנסת. אז הבן שלי, יש לנו רב ורקולנו. הוא היה איתנו בקשר איתי ועם אשתי תמיד. היה לנו קצת איזה, אבל הוא כאילו השלים. ואז הוא אמר לי, שלום, אתה רוצה משהו טוב לבן שלך? אני עצמי לא רב. עצמי לא תלמיד חכם. מורה. הוא אומר לי, פעם, פעמיים את הדור כזה היסס, הלך עם חבר שלו, אין בעיה, תלמוד לשתיכם. אבל עכשיו הוא אמר, יום רביעי, מי חבר? אני ואתה. אם יש שני עם תואר, אם יש מביאים, אני ואתה. אמר
מסיים איתו מסכתות במשניות, זה יותר קל. הם לומדים בבית ספר משניות. כן, גם עם זה, מסיים איתו מסכתות במשניות. כל מסכת שהוא מסיים איתו, תעשה לו איזו סעודה, קח אותו למסעדה כנראה עם הגברת, תשב איתו ונעשה סיום מסכת כזה. הוא למדת עם הרב יניב מחולון. למדת? כן. בוחרי. זה לא זה. בוחרי ועוד משהו. הוא אמר לי להגיד לך איך לתאר אותו, ואז הוא אמר שהוא למד איתך. הוא כהן? כן. יניב כהן? כן. הוא פה ברמלה. הוא גר פה ברמלה. יש לו גם, אתה מהבית ספר, נותנים להם תגבורים עליהם. נכון. נותנים להם כל האברכים, חלקים לאברכים. בואו נמשיך. אז אמרנו שהוא ניצול גם ממה? מימות המשיח. אחד, נכפר לו על עוונותיו. שתיים, ניצול מימות המשיח. הלאה, והזכות הזה עומד לו לאדם לכל הדורות שאחריו. כמו שאמרו חז"ל בילקוט תהילים, החסד עומדת לו לאדם עד סוף כל הדורות, שנאמר בחסד אדוני מעולם ועד עולם, על יראיו. רבותיי, הגמרא אומרת בשבת, אמר שמואל, כבר אכלנו זכות אבות. אין לנו זכות אבות כבר, אברהם יצחק ויעקב, גמרנו את החשבון בק של הזכויות. אז על חשבון מה אנחנו אוכלים עכשיו? חסדים. וזוכר חסדי אבות. החשבון בנק של החסדים של האבות עוד אנחנו לוקחים. מה עם הזכויות? נגמר. זה נגמר. אכלנו זכות אבות. מה נשאר לנו? חסדי אבות. תראה מה זה. אדם בעולם הזה עושה חסדים. נין של נין של נין של נין של נין שלך יכול ליהנות מהחשבון בנק הזה. זה קצת לא נתפס עליו. למה? כי אם זה ככה, אז כולם מוגנים. כולנו יהודים. נכון, בגלל שיש מה, יש לנו הגנה. אדם שעשה מה? חסדים, אדם שדאג לעשות חסדים, יש כאלה יבשים. אדם צריך לדאוג לעשות, כן? להמשיך את ה... אתה רואה, יש אנשים פותחים, הגבאי שלי בבית הכנסת, פתח בית כנסת. אתה רואה שאתה לא יכול להזיז אותו, אתה מרגיש שיש פה זכות אבות. זה אבא שלו היה במרוקו עם הבבא סאלי, זה... ומה פתאום הוא פה פתאום פתר בית כנסת? זה אנשים שאתה רואה שיש להם בחשבון בנק של ההורים, תנסה לגעת, נראה אותך. אלף רבנים יפלו והוא לא יזוז. אתה לא יכול. הוא, זה מכתוב עליו, זה יש לו זכות. הבנק שם המלא זכה בית כנסת. זכויות, אתה תעשה בעולם הזה, יהיה לך זכויות גדולות, הבנים שלך ייהנו. וכל מה שהבנים יעשו זה לזכותך, כי אתה העץ. והזכות הזה עומד לו לאדם לכל הדורות שאחריו. כמו שאמרו חז"ל, החסד עומדת לו לאדם עד סוף כל הדורות, שנאמר בחסד אדוני מעולם ועד עולם על יראיו. אז גם זה עומד לך לכל הדורות. הלאה, ומצווה זו היא עושה שלום גדול בינינו לבין אבינו שבשמיים. כמו שאמרו חז"ל, אמר רבי אלעזר ורבי יוסי, כל צדקה וחסד שישראל עושים בעולם הזה, שלום גדול. ופרקליטים גדולים בין ישראל לאביהם של השמיים. נהיה לי צמרמורת. למה? בואו אני אספר לכם. לא יודע, אמרתי לכם שבוע שעבר. שאחד האבות של האברכים בכל השם עומד אחרי צהריים, הוא קצת, יש לו בעיה נפשית. הוא מבין כזה, אבל יש לו בעיה נפשית. אז הוא מסכן, כל הביטוח לאומי שלו הולך לאשתו, הוא כזה כדורי. אז הוא בא לכולל כזה. אז התחלנו קצת גם לעזור לו. אשתו לוקחת לו. אז זהו, הייתי נותן לו 20, זה פעם אחת נתתי לו 50 יותר מהסל שבת גם שאני עובר. אז הוא התרגל כזה, אז הוא בא כל פעם שהוא בא לכל פעם, נו הרב, הרב, תן לי, תן לי, תן לי. אז השבוע שעבר הוא בא, התחיל קצת לשיר בקולים כזה, היה שמח כזה, בא אליי, נו הרב, תן לי משהו, תן לי משהו. אז הוצאתי, אמרתי שמח, הוצאתי 50, הוצאתי 50 נתתי לו. שמח, והאברכים ראו, ומה זה שמח? וזה, לקחת הכסף עליו. שתי דקות חזר, תן לי עוד 50. תן לי עוד 50. מישהו שר עושה שלום. סיפרתי. אבל הם לא היו. אמרתי לו, אמרתי, אם השם מחזיר אותו, סימן שמה בשמיים נשמחים מזה. אמרתי משיח, הקנצן, זה נתת מהסל שבת, תן גם אתה. הוצאתי 50, עוד אחד נתתי. הוא שמח, נשק אותי, זה התחיל השיר, איזה שיר הוא שר? עושה שלום עם עוד שר, וכל הכולל הזה הצטרף איתו. עושה שלום, צחקו והתחילו לשיר עושה שלום. עצרתי את האברכים, אמרתי להם, אתם יודעים
למה הוא שר בשיר הזה דווקא? למה הוא שר עושה שלום עם עומר? והיה מעשה הצדקה, שלום. הוא לא סתם שר עושה שלום עם עומר. הוא עכשיו מגלים לנו משמיים שנעשה שלום למעלה. מי אמר? הנה תראה מה הוא שר. תראה מה הוא שר. פעם הרב עובדיה ישב לידו, אחד הביתנים הגדולים, ירחי. ישב לידו ירחי, הוא היה מנמד של כל הביתנים של חבושה, של כל אלה. הוא ישב לידו, אז הרב עובדיה, הוא ישב ליד הרב עובדיה, על הבמה. אז הרב עובדיה שאל אותו, תגיד רבי ירחי, איך יודעים שעולם הזמרה, למעלה עולם הזמרה הוא צמוד לעולם התורה? הוא אומר, הנה, אתה יושב לידי. איך אתה יושב פה? איך אתה על הבמה פה? הנה, אתה עולם התורה ליד עולם הזמרה. אתה רואה? הסימנים פה בארץ, אתה יכול לדעת לפי הסימנים פה. מה פתאום? זמרים גדולים שמים אותם למעלה. מה קשור? זמר שיודע לשיר, יש לו רק קול, שמים אותו עם אדם שלמד תורה 200 שנה. אתה רואה ששתי העולמות אחד ליד השני. אותו דבר, אתה נותן לו צדקה, פתאום הוא שר. איזה שיר הוא שר? תשמע, תשמע בשיר. מה רומזים לך בשמיים? הוא עושה שלום עם עומר. הנה, הנה הגמרא. תסתכלו. ומצווה זו היא עושה שלום גדול בינינו לבין אבינו שבשמיים. כמו שאמרו חז"ל, אמר רבי אלעזר ורבי יוסי, כל צדקה וחסד שישראל עושים בעולם הזה, שלום גדול ופרקליטים גדולים בין ישראל לאביהם שבשמיים, שנאמר עושה שלום עם עומר. הלאה. והמידה הזאת היא עומדת ברומו של עולם, אז קודם כל היא עושה שלום. ועוד, המידה הזו של החסד היא עומדת ברומו של עולם ממש, למתבונן בתורה את גודל עניינה. וזה לשון המדרש. בואו ראה כוחם של בעלי צדקה וגומלי חסד. איי, איי, רבותיי, תראו את המדרש הזה, אל תשכחו אותו כל החיים שלכם. אל תשכחו את המדרש הזה, אני שלמדתי את המדרש. נחקק לי בלב. בואו ראה כוחם של בעלי צדקה וגומלי חסד, שאין חוסים, מי שעושה צדקה וחסד, שהם לא חוסים לא בצל שחר, לא השחר מגן עליהם, ולא בצל כנפי ארץ, לא הארץ מגינה עליהם, ולא בצל כנפי שמש, ולא בצל כנפי חיות הקודש לא שומרים עליהם, ולא בצל כנפי קירובים, ולא בצל כנפי נשרים, אלא בצל מי שאמר והיה עולם, הוא צילך, הוא השם, הוא שומר עליך. שום בריאה בעולם לא מגינה על אדם שהוא בעל צדקה וחסד, אלא בורא עולם. כל המגינים שיש בעולם לא נכנסים מה להגן עליו. מי בורא עולם בעצמו? שנאמר, מה יקר חסדך אלוהים? מה יקר חסדך אלוהים, ריבונו של עולם, שמה? שאובני אדם בצל כנפיך יחסיון. מה, הצדקה והחסד היא כל כך גדולה, שאתה לא שם שומרים עליו, אלא אתה בעצמך שומר עליו? כן, אני שומר עליו. רבותיי, תראו את המידה הזו. המידה הזו זה לא משחק אלני. אתה מתחיל להתעסק בחסדים, אתה מרגיש שמירה עליך, כל הזמן מחמים עליך. כל הזמן הדלת שלך פתוחה איפה שאתה הולך. חוט של חסד משוך עליך, אנשים מסתכלים עליך בעין טובה. הלב שלך, אתה מרגיש צחצחות נפשך, הנפש שלך כמו בצחצחות. כל הזמן הרגשה טובה, אתה מרגיש נעים בחיים. כל זה מזה שאתה טוב, שאני אהיה את האדם טוב. ולהפך, כמה גרוע האדם שאין בו מידת מה החסד והרחמים, שהוא מרחיק עצמו מהקדוש ברוך הוא, שהוא מקור הרחמים והחנינה, והכתוב קוראו בליעל, מה זה בליעל בר מינן? בליעל. קורא לו בליעל עבור זה. אדם שעובד עבודה זרה, נקרא בליעל, ואדם שלא עוסק בצדקה וחסד נקרא בליעל. וכל מי שבלי עול, לא רוצה עול של בורא עולם. מה אני עכשיו, מה יתעסק בעול, להעסיק עניים, לעזור לעניים? לא רוצה עול, יש אדם לא רוצה עול מלכות שמיים, נקרא בליעל. הוא לא רוצה עול של בורא עולם, עול של מצוות של הבורא. איי, ולהפך, כמה גרוע האדם שאין בו מידת החסד והרחמים, שהוא מרחיק עצמו מהקדוש ברוך הוא, שהוא מקור הרחמים והחנינה, והכתוב קוראו בליעל עבור זה. ראה מה שאמרו חז"ל על הפסוק, ונהיה דבר עם לבבך בליעל לאמור קרבה שנת השבע. אם יבוא לך דבר בלי יעל על הלב בשנת השבע, אדם מלווה הלוואה,
מגיע שנת שמיטה, צריך לשמוט את ההלוואה. אז עכשיו עוד מעט שנת שמיטה, לא רוצה להלוות. בא בן אדם לבקש ממך הלוואה, אומרת התורה, תיזהר, פן יהיה דבר עם לבבך בליעל. הוא מחשיב אותך כמו עובד עבודה זרה אם אתה חושב לא לתת לו. לאמור קרבה שנת השבע, אז אני לא אתן לו. אבי זעיר, שלא תמנע רחמים, שכל המוני הרחמים מקיש לעבודה זרה. בא לך אני, אתה לא יכול לתת לו? תדע, אני מסכן שאני מתחילה מכבודו, הייתי נותן לך בשמחה, אני לא יכול. רבותיי, תדעו, מידת האכזריות היא קרובה מאוד לצרעיים. אתה רואה, אני בא, אתה לא רוצה לתת לו, לפחות תכניס רחמים, תזהר לא לאבד את מה? את הרחמים, לא תכניס אכזריות עכשיו. בגלל שאתה לא נותן לו, מה הוא שקרן, מי אמר, כמה פעמים הוא בא, מה אתה עושה? מה אתה עושה? אתה לא רוצה לתת, לפחות תגיד מסכן. אמרנו, המילה הכי יפה שיש בעולם נגד הרעים, מה אומרים? מסכן. מסכן. המסכן, אחרי שאתה אומר מסכן, איזה מידה מתעוררת בך? רחמים. רחמים. תמיד תגיד את המילה מסכן. ובזעיר, שלא תמנע רחמים, שכל המוני הרחמים מקיש לעבודה זרה, הקדוש ברוך הוא מדמה אותו לעובד עבודה זרה. הוא פורק מלכות שמיים מעליו, שנאמר בלי עול. והפסוק הזה של ישמר לך אינו קאי על מניעת הצדקה לחוד, כי אם על מניעת הלוואה גם כן, לא רק צדקה, אלא הוא מבקש הלוואה שאחרי זה הכסף חוזר אליך, גם זך השלום נקרא כאילו עובד עבודה זרה. הגמרא אומרת, פעם אחד האמוראים עלה על סולם גבוה ונשבר אחד הרגליים וכמעט הוא נפל והתרסק ותפס ככה את זה, התנשם, ירד למטה, אמר, מה זה? כמעט הוא נהרג כמו מעובדי עבודה זרה ומחללי שבתות, שזה סקילה, אדם נופל, איך סוקלים בן אדם, זורקים אותו מקומה שנייה. הוא אומר, מה, שלום, מה עשיתי איזה עבירה שצריך לזה סקילה? למה, מה, למה כמעט שלום עומד? אחד התלמידים שהוא היה אמר, שם הרבינו בא, אני לפניך ובטלת אותו בלא צדקה. וכל מי שבא אליו אני, שולח אותו בלי צדקה, נחשב לו כאילו עובד עבודה זרה, כאילו. אז כמעט הרגו אותו במה? במוות של עבודה זרה. אבל מה, מיטה כמו אורך השלום, איזה חילוני גמור, מה, היטלר? מה, מה זה, אני אמורה? מעלים עיניו מן הצדקה. זה, בוא תראה הפוך, כמה אדם שנותן, נחשב לו למה? בכל הדורות, תראה. לא נכתבה פרשת מה, מאיפה יצא דוד המלך לעולם? שהוא רגל רביעית למרכבה, כל ממגילת רות, הכל מהחסד שהיה שם, כולם היו בעלי חסד שם. הכל היה עטוב בחסד, נעמי בעלת חסד, רות בעלת חסד, בועז בעל חסד. שלושת אלה הביאו בום, בפצצת עולם, לדוד המלך. למה? היו עטופים במה? אין במגילה הזו לא מצוות ולא כלום. מה יש בהם רק? גילוי על חסד. הלאה. ובעוונותינו הרבים, כמה וכמה אנשים שהעניין הזה רפוי בידם. ויתבונן לדעת סיבת הדבר. למה אנשים לא מתמידים בחסד? אם כל כך הרבה טוב יש לו, אז למה אנשים מתעצלים? ומצאתי כי שתיים מהן, יש שתי סיבות למה אנשים לא עוסקים בחסד. אחד, מצד מיעוט ידיעה בעוצם עניינה, שאינם יודעים פרטי העניינים על מה מונח שם מידה זו. יש אנשים שלא יודעים את העניין, את גודל עניינה של החסד. תודה רבה. עם קוצר רוח גם היה משהו, בעבודה הקשה. הרבה אנשים שלא יודעים. קוצר רוח בעבודה קשה. אבל בוא תראה שתי הסיבות. אחד, אומר הרב, אחד מצד מיעוט ידיעה בעוצם עניינה. הם לא יודעים מה גודל העניין הזה של החסד. שאינם יודעים פרטי העניינים על מה מונח שם מידה זו. עוד, הם לא יודעים בכלל למה קוראים חסד. מה זה חסד? אם אני עוזר לבן אדם, אני מנחה אותו לאן ללכת, כל זה בגדר חסד? כל דבר טוב שאתה יכול לעשות עם בני אדם זה בגדר חסד. רק אנשים לא יודעים. אומר הרב, שאינם יודעים פרטי העניינים על מה מונח שם מידה זו. כי באמת מידת החסד כולל בתוכה כמה וכמה סוגים, לעשירים, לעניים, לחיים, למתים,
חסד שעושה בגופו, חסד שעושה בממונו, כמו שאמרו חז"ל, ובכל סוג וסוג יש בה כמה עניינים, בכל עניין ועניין יש בה כמה פרטים, כמו שיתבהר אם ירצה השם בפרקים הבאים. שנית, מה הסיבה השנייה שהם לא עוסקים בחסד? מצד שאינם יודעים את גודל מהותה, כמה היא פועלת בתעצומות עוזה על האדם האוחז בה ומחזיקה להטיב עצמו בכל עניינו, בין בימי חייו בעולם הזה, בין בענייני העולם הבא, ובין להינצל על ידה מיום הדין הגדול. כלומר, הם לא יודעים את גודל עוצם תעצומות הכוח שיש בחסד לשנות אותך ולהיטיב לך. לא יודעים. אנשים לא יודעים מה החסד יועיל לי. יש איזו אישה אחת ש... אבל אני מדבר קצת בקשר איתה. היא קצת התחברה עם המשפחה. אז אני ניתבתי אותה עם העניין שהיא עוסקת בחסד. היא מרגישה שהיא נהייתה אישה אחרת. כי אני מדבר איתה רק בסך הכל חודשיים, שלוש על העניין. נתתי לה רק לרצות לשמוע אותי. שהיא התחילה לרצות לשמוע והתחילה לקבל, היום אתה רואה איך שאנחנו נפגשים, מחכה שאני אדבר על זה. כל הזמן גוררת אותי לדבר איתה על החסד. ואתה רואה שזה שינה לה את החיים, אפילו הדיבור שלה השתנה. את התוקפנית, את המסטן כזה, אבל היא קצת זה. הוא השתנתה. מה שהיא רומזת לי, כאילו זה שינה אותי. זה שינה. היא ידעה שיש דבר כזה לעזור וכו', כמו שאמרנו. אבל היא לא ידעה מה הגודל של הדבר, היא לא הבינה טוב פרטים בדבר, היא לא הבינה למה צריך בכלל לעשות, מה, אם צריך לא לעשות, כן, מתי כן, אבל לא לשלוט בה, לפעמים גם צריך, תמיד כשאתם מדברים על חסד, לפעמים גם צריך לא, זה מונע את האדם מלהתחיל אפילו. אומר הרב, אבל כן, קמתי ונתעוררתי בחסד השם יתברך החונן ומתחסד עם בנועיו, להעריך לפני הכל את מידת החסד בכל ענייניה, כפי מה שהשיגה ידי בעזרת השם יתברך, ואחלק את הספר הזה לשלושה חלקים. חלק א' יבואר בו עיקרו בענייני דיני גמילות חסדים של הלוואת ממון לעשירים ולעניים בכל פרטיהם. הלוואה, הרב יסביר שמה שהוא מדבר על הלוואה זה לאו דווקא, זה גם בצדקה, אבל הפסוק מדבר יותר על הלוואה, עם כסף תלווה את עמי את העני עמך, אז הוא יותר התעסק בהלוואה, אבל הוא אומר שהכל גם נוגע אותו דבר לצדקה. הלאה, וגם מבואר בו דיני השבת האבות, לקחת נתת הלוואה ולא לקחת מה משכון, ואחרי זה הגיע זמן הפירעון והוא לא הביא, אז אתה לוקח לו משכון, יש מצווה להחזיר את המשכון כל הזמן, איך מחזירים, ודיני תשלומי שכיר בזמנו, ועוד כמה הלכות הנוגעים למעשה. חלק ב' יבואר בו גודל שכר המחזיקים במידת החסד בזה ובבא, ולהפך גודל עונש המרפים ידיהם ממידה זו, ולהתקבץ בכל זה משעס, בבלי, ירושלמי, מדרשי חז"ל המדברים בעניין זה, גם מהזוהר רואים. גם יבואר בו כמה עצות ותחבולות איך להשיג מידה זו ולהסיר כל המפריעים ממנו. גם יבואר בו כמה ענייני התנהגות ומידת הצדקה לעניין מעשר וחומש, ועוד כמה עניינים הנצרכים לידע בעניין צדקה. זה חלק ב', זה הרבה מושג. חלק ג', יבואר בו כל העניינים הנכללים במידת החסד והכנסת אורחים, ביקור חונים וכיוצא בזה. וקראתי שם החיבור בכללו אהבת חסד, על שם הכתוב, יגיד לך אדם מה טוב ומה אדוני דורש ממך, כי אם עשות משפט ואהבת חסד. והצנה לכת עם השם אלוהיך, הוא לקח את אהבת חסד. וגם הצגתי ביאור סביב לו, וקראתי בשם נתיב החסד למטה, וכשמו כן הוא, כי הוא מורה דרך ונתיב לידע מקור מוצאו מן הגמרא והפוסקים. זה יהיה המקורות. אנחנו עד כאן קראנו את ההקדמה. הפתיחה היא יותר ארוכה, נזכור לי שהיא יותר ארוכה, כן, הפתיחה היא ארוכה. פרק ראשון, דיני מצוות הלוואה. בו יבואר דין מצוות עשה, שעם כסף תלווה את עמי. ועוד עניינים ממידת החסד לפרטיהם, ובו י' לצעיפים. יהיה לנו י' הלכות, 14 הלכות בפרק הזה. מצוות עשה מן התורה ללוות לעני, לעניי אחינו, שנאמר אם כסף תלווה את עמי, את העני עמך. ואיתה במחילתא, מובא במחילתא, דכל אם שבתורה רשות. כל שכתוב אם זה רשות, תרצה כן, תרצה לא. מה
מחילתא? מחילתא זה ההלכות שיצאו מספר, אני חושב במדבר. כל ההלכות שיצאו מספר במדבר, יש מחילתא, ספרי, ספרה. איתה במחילתא, וכל אין שבתורה רשות, וגימל מהם חובה, שלושה אין שכתובים בתורה, זה חובה, זה לא אם תרצה כן, אם לא תרצה, אלא זה חובה, וזה אחד מהם, אם כסף, תלווה, תמין, אם, אם זה מה רשות, לא, לא, פה זה חובה, יש חובה לאדם להלוות למי? ליהודים, וגימל מהם חובה, וזה אחד מהם, וראיה, איפה ראיה שהאם הזה הוא חובה? ממה שאמר הכתוב, והבט תעביתנו, הבט זה תלווה, הלווה תלוונו, וזה לשון ציווי או לשון אם תרצה? ציווי. או, דרך ציווי. ובהמשך כאילו כתוב. כן. ומצווה זו גדולה יותר ממצוות הצדקה, שאין העני בוש בדבר כל כך. אני פעם מישהו ביקש ממני מהגמ"ח הלוואה, היה לחוץ. אז הוא היה לחוץ מאוד, ראיתי שהוא... אמרתי לו, תבוא לאוטו, אני אתן לך, אחרי השיעור. הלכנו לאוטו, נתתי לו הוצאה, אז 2,000 שקל, והוצאתי עוד 200 מהסל לתת לו. הוא לא רצה לקחת את ה-200, כמה אני מנסה לי? לא, לא, חס שלום, מה פתאום? למה? לקחת 2,000 עכשיו, מה אתה מתבייש 200? הוא מחזיר. 200 זה צדקה. אדם מתבייש כי הוא לא מחזיר. הלוואה, איך זה? למה הלוואה מעלתה יותר גדולה? אדם, אני לא נעלם. לא נותן לו להתבייש. אני לא, אני לא... מרגיש שדור בטוח או נוח. תראו איזה דבר יפה, 200 שקל הוא לא רצה לקחת, כי זה אתה נותן לי בתור מתנה, זה צדקה, צדקה אני לא רוצה, למה יש לי בושה? אז מה כן? הלוואה אני מחזיר, זה אומר הרב, ומצווה זו גדולה יותר מן הצדקה, שאין אני בוש בדבר כל כך, גם שבזה תומך ידו ומחזיק אותו שלא יתמוטט לגמרי, ומקיים בזה מה שאמר הכתוב, וכי ימוך אחיך ומת ידו עמך, והחזקת בו. אדם שנותן הלוואה למישהו שזקוק, כרגע בעבודה הוא נתקע וכו', חס שלום אין לו, ייפול לבור יותר גדול, ילך למעלה שוק האפור, הלוואה בריבית, עוד יותר גרוע, הוא נופל, נופל, אתה תחזיק בו, תן לו, תן לו, פרמת אותו. אשרי אדם שזכה להרים, זה אני. אני הייתי עובד כשהייתי צעיר, הייתי עובד בשכונת שפירה. סיפרתי לכם על משפחת היד? כשהייתי צעיר יותר, אז עבדתי, זה היה בגיל 18 או משהו כזה, דיין קירור. עכשיו הוא התחיל עם אופניים שלוש גלגלים, היום הכי יותר מוסטטי, זה, זה. זה שבחולון יש לו חנות, נכון, זה חנות פעולתית. זה, הוא התחיל בשפירה, קנה לו מחסן, לאט לאט מה, התעסק עם האלטיזכנים שהיו, אתם זוכרים את האמקור 11? כן, שפצים. אז הוא היה מוכר להם את הטרמוסטטים, לאט לאט עבר למדחסים, יותר יקר. זה, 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 פתח מה? פתח מחסן. עוד מחסן, עוד מחסן, עוד מחסן. זה 20 מחסנים ברחוב אחד. כבר העירייה רצתה לקרוא על שם הרחוב, על שמו, על דיין. ואני הייתי עובד במחסנים שלו, מדחסים, כל מדחס, יש שם מדחסים ענקים של... בניינים של קירור, רק המנוע שווה קרוב לאיזה 200-300 אלף שקל. צ'ילר. כן, ענקים, והגז, אם הוא היה מוכר את הפריאון 12, פריאון 22, אין אותם, הורידו אותם. ומה שאתה לא רוצה מהקירור וכו', אתה רואה איזה הצלחה, בן פועל יוסף, לאח שלו יוסי, היה 5 בתי קולנוע בראשון. הוא נתעלה בהרצליה, פיתוח, ואתה רואה, ועכשיו כל יום, בסוף היום, אני ועוד פועל היינו הולכים להפקיד לו, איך בסרטים אתה רואה טיק ג'יימס מול מלא זה? טיק ג'יימס עוד ככה לבן. למה? ערבים לא מתעסקים עם צ'קים. ערבים באים קונים לך בזמן, עכשיו כל ערבים סופר סופר, בום, יוצא חבילה, בום, חבילה. הם קונים 20-30 מה מדחסים, כל מדחס היה שווה 1,000 שקל. 1,000, קונים 20, 20,000, בום, שלם לו מזומן הולך. ההוא קנה זה, קנה זה, פריאונים, היה יקר גם הפריאון. קונים לך מלא מה בלונים, זה עולה, בום, 20-30 אלף שקל, אתה בסוף היום, הוא מביא את שנינו לשמור עליו, הוא הולכים לבן. עכשיו אתה קולט, שבונה, מלעדיי, יש פה סייעת המשמעיה, אתה קולט שהכל מצליח, אני פעם הוא שלח אותי להקעת, סחורה למישהו בדרך, נתקעתי שתי רחובות אחרי. קשרתי לב, יוסי, אני תקוע עם האוטו, הוא אומר, טוב, אני אזמין לך את האלה מה...
הרב וזה, הוא מנסה להניע, מנסה להניע, לא הולך, כאשר יוסי לא הולך, שיגרור, איפה אתה? אני פה שתי הרחובות, למה לא אמרת? הוא מהגרר, מקצוען, מנסה להניע, לא הולך, זה הגיע, הפתף את הפגוש. מזל. מה זה, איזה זכותים, תניע. לא קרה כלום, עובד, האוטו נוסע, זה עוד נגמר. מה שהוא נוגע, זהב. זהב. עכשיו אתה מרגיש שיש פה משהו. יש פה איזה זכות, יש פה מלאכים שעוזרים, יש אנשים, יש אנשים שאתה קולט שיש מלאכים עוזרים פה. ברכה והצלחה שלך. אני כל הזמן מלאתי מאיפה. פעם אחת, הוא אמר לי שאני אמרתי לו שאני למדתי חשמל. הוא אמר לי משה, כניס למחסן שם, אחרי המחסן יש שם דלת כניס, יש שם דוד שמש פנימי, צדר שם, תראה למה הוא מקצר. הלכתי לשם, בדקתי, ראיתי הטרמוסטט שם קיצר, כאילו זה הטרמוסטט, אמרתי, טוב, לך תקנה, שם לי טרמוסטט, קחתי לו את העבודה. סידרתי את הטרמוסטט, הסתכלתי, זה היה, עכשיו, זה להבדיל, זה המחסן, כאילו מחסן ענק של הזה שלו, מה הוא עשה? לקח 2 מטר מהמחסן, לאורך 12 מטר, עשה אותו שמה, אני ראיתי בסוף מיטה, טלוויזיה עם כיסא, פה שירותים עם דוש ועדות. מה, 2 מטר על 12 מטר, רואים שכאילו מישהו גר פה. ואני לא הבנתי מה זה, סידרתי, זה יצאתי. מי זה הומלס? אחרי איזה שבועיים, שלוש, אני בא לקחת משכורת, יש שם איזו אישה מוגרת כזו קצת, לא בסדר, ונקע את החדר. עכשיו זה חדר 3x3, יש שם גם שולחן 2 מטר, ארון עוד איזה מטר, מה נשאר לנקות? אם נקע את המשרד. עכשיו הוא יצא להביא לי את הצ'ק, אני אומר, אני משיח, תעשה אותו, תדבר אותו שאני לי משכורת, אני עובד את קשה לי, זה לא נותן לי מספיק, תדבר עם שלו, הבן שלי. אמרתי, טוב, מסכנה, אני אדבר. הוא בא, אמרתי לו, שלום, צריך לסיבי עכשיו, הוא אומר, שהוא עובד את קשה לי. שאני אושר שתיתן לה קצת יותר, והוא התחיל לצחוק. היא יצאה, אני אמרה למשיח. אתה היית בא במחסן שם בזה? לא, איזה, בפעם שלף אותך לדוד, נכון? אה, כן. אומרת, אתה יודע מה זה? כשבאנו לפה, היא הייתה לשבת על הרצפה, הייתה לשבת בלילה לספסלים. אבא רחם עליה, חילק את המחסן, נתן לה שם לגור. הוא נותן לה חשמל, מים, מקום, גם אוכל הוא נותן לה. ושהיא לא תתבייש, הוא אמר לה לנקות פה את מים, את המשרד. הוא אומר לי משך, תאמין לי, מקבל את משכורת יותר ממך. אמרתי, הבנתי. כי תראה ערום וכסיתו, ועניים מרודים תביא ביתה. ותפק לרעב נפשך. אז אזכיע בצחצחות נפשך. ואז יש שם את כל העם, הנותן צדקה לעני מתברך ב-11, ב-6. והמפייסו ב-11, זה הברכות שם על זה, הם זכו גם לתת למדור, גם פרנסה שלא תתבייש, גם אוכל, גם ליבוד, גם משכורת, כל מה שאתה רוצה בצדקה, אם מישהו עליה, זכו בטוטו. כל מה שהם נוגעים מצליחים. אני לא הייתי בחולון במקום הגדול שם, אבל כשהם עברו, כל המחסנים שם, הם קנו איפה זה. רחוב הבנאי שם. מה זה, מתחם כמו פנורמה, משהו בעניין כזה? לא, לא ענק, כן, בסדר גדול. לא, מתחם, הם בתוך איזה מתחם כזה? בתוך מתחם גדול כזה, כן. יש להם מחסן גדול שם, דלפק גדול בכניסה. נעיין, כי הוא מעניין לראות אותם. הבנתי שאומר, הרצליה נפטר, האח, אחד האחים. לא, לא, לא מכיר אותם. באופן אישי לא מכיר, הייתי שם כמה פעמים, הייתי שם ציוד בקטנה. אלה, נעיין, כי הוא. אתה קולט, יש פה משהו, הם זכו בגלל זה. אנשים מחפשים להתקרב לעשיר כדי... הגמרא גם אומרת, אם אתה מתקרב לעשירים, המזל שלהם, אתה יכול להידבק שם. זה שיבר גדול, אתה מכניס לכל... אבל אתה רוצה, יש עוד דרך, מה? תעזור לעני, אם זכית לקחת עני ולטפל בו, לעזור לו, עלית על הגן. עלית על גן. הלאה! הלאה, יאללה, נסיים עד א', נו, נסיים את א'. ומצווה זו גדולה יותר ממצוות הצדקה, שאין העני בוש בדבר כל כך, וגם בזה שתומך ידו ומחזיק אותו שלא יתמוטט לגמרי בהלוואה. ומקיים בזה מה שאמר הכתוב, וכי עמוך אחיך ומת ידו עמך, והחזקת בו, דהיינו שיחזיק בו עד שלא ייפול ויצטרך לבריות. ומצווה גם כן ללוות לעשיר לפי שעה, ואם עשיר נתקע, יש מצווה ללוות גם לו, לא רק לעני.
בשעה שאין המעות מצוי לו. למה? דגמילות חסד נוהג בין לעניים בין לעשירים, אלא שהעני קודם לו בזה. ולכך פירט הכתוב לעני במצווה הזו. ואז למה הוא צריך היה להודיע לנו להלוות לעני? בטח שאני הייתי מלווה לעני. לא, אתה לא היית מלווה לעני. ואילב דהודיענו הכתוב, היה רצונו של אדם יותר להלוות לעשיר, מפני שגם הוא ישיג פעמים רבות טובות ממנו, עוד שהעשיר בטוח אצלו יותר שיחזיר לו. לכן באה התורה ואמרה, הלו, אם כסף תלווה את עמי, את העני עמך, תן לעני קודם. ב' ודה, עוד דלב דווקא הלוואת מעות, והוא הדין במצווה להשאיל לו כלב, בשאר חפציו כיוצא בזה, כי הכל ממידת החסד הוא שהקדוש ברוך חפץ בו. תכתיב כי חפץ חפצתי, והוא כי חפץ חסד הוא. ובחסד כלול כל עניין שאדם יכול להטיב בזה לחברו. אתה יכול להטיב לו על ידי להלוות לו מקדחה, להלוות לו משהו, כלי מחרשה, אתה יכול להלוות לו מה שאתה יכול, תן. אני הספרתי לכם על אחד בשכונה שהיה מלווה לי את האוטו שלו, והיה לי רכב, היה נותן לי בכיף. שתי דברים לא נותנים, אישה ורשע, נכון? זה פתגם של אנשים. אבל הוא היה נותן. עכשיו, אני הייתי משבח אותו אצל אשתי, למה הייתה מתפלא? אני למדתי ממנו המון. אמרתי לאשתי, עכשיו אם מישהו היה מבקש ממנו אוטו, היה לנו אוטו, היינו נותנים? היינו נותנים את האוטו, היה לי קשה לתת. תראי, בן פרט יוסף. הבן אדם היה נותן לי ונותן לי, שהוא נפטר, אני הייתי בשבעה. הרב חיים דיבר, תראה מהשמיים שהנפטר רוצה שאתה תדבר. הרב חיים דיבר, אני סתם עברתי לשבעה, ראיתי שבעה, נכנסתי, דני נפטר. נכנסתי, הרב חיים דיבר, פתאום הרב חיים קורא לי, אומר לי, משה, אני צריך ללכת, תדרוש אתה במקומי. אמרתי לו, הרב, אני לא, תדרוש, סליחה, אני מעין הרב משיח פה, תדרוש. אמרתי, אני אדבר בשבח הנפטר. עכשיו הבנים שלו הם חילונים. התחלתי לספר על האבא, נכנסתי לאוטו, על הגמילות חסדים שלו ועל זה, ושיבחתי אותו ואמרתי דברים שהוא היה עושה, אמרתי, אני אגיד לכם את האמת, אני לא יודע אם הייתי נותן רכב כמו שהוא נותן. ופתאום קם אחד מהקהל מהאברכים, כן, גם לי הוא היה נותן, וזה גם לי. ואתה רואה אחרי זה, בא הילד שלו, נשק אותי, חיבק אותי, מה אתה מדבר? אני רוצה שאתה תבוא מחר, תספר על אבא. זה אני רוצה לספר על אבא, תראה מה החסד שלו עמד לו. החסד שלו עמד לו. אני מדבר פה, אדוני. הלאה, אומר לי הרב, אני לא צריך את האוטו, ככה אני הולך לשאול, תבוא, תעיר אותי, תן את האוטו. אז היינו משיבושי, שנשמור אותו. אני הייתי צריך, אשתי הייתה יולדת בלניאדו, בקיסרי הייתי צריך לנסוע עד נתניה. שאיך אני אסע כל פעם אוטובוסים, איך ניסע לי שם? הוא אומר לו, בטח הרב, סע לשלום, סע לשלום, קח את האוטו, סע לשלום. ומצווה גם כן ללוות לה של סליחה, ודע עוד. איפה היינו? ודאו, דלאו דווקא הלוואת מעות, דהו הדין במצווה להשאיל לו כלה ושאר חפציו כיוצא בזה, כי הכל ממידת החסד הוא, שהקדוש ברוך חפץ בו, דכתיב, כי חפץ חסד הוא, ובחסד כלול כל עניין שאדם יכול להטיב בזה לחברו, וכאשר נבאר ימוצא השם בחלק שלישי מן הכתובים מאמרי חז"ל, אלא שהלוואת מעות היא מצווה גדולה יותר מזה שעליה יש מצוות עשה מיוחדת, כנזכר לעיל. אמרו חז"ל שמישהו צר עין מלהנות לאחרים מנכסיו, וכשמפצירים בו שישאיל איזה כלי הוא משקר ואומר שאין לו, עונשו הוא שנגעים באים על ביתו, הוא מוכרח לפנות את כל הכלים אשר בבית כדי שיתברר שיקרו לעיני הכל. איך אמרת אין לך מקדחה? אין. הנה המקדחה. מה אמרת אין לך מחרשה? הנה המחרשה. איך אמרת אין? כולם רואים שיש לו. ג' ג' לסיים בדבר טוב, לא בדבר טוב. במה דברים אמורים? בעשיר. אבל בעני שבא לשאול ממנו איזה כלי, נשאר חפץ הנחוץ לו, יש עליו חיוב גדול מצד הדין לשאול לו, פן אין לו אתה ומה לקנות. והיין לקמן בחלק ב' פרק כ"ב שהערכנו בזה. עשיר רוצה להשאיר ממך מקדחה, הוא יכול לקנות מקדחה, רק מה, אני אקנה מקדחה בשביל חור? תעשה איתו חזן שם, תן לו מקדחה אקדח. אבל אני, למקדחה אין לו לקנות, אתה לא תיתן לו, הוא לא יוכל לעשות. זה חיוב מן הדין לעזור. אין לו כסף לבורג. לבורג. ואלה כמה פרק ב', פרק כ"ב, שערכנו בזה, והנה רצוננו להאריך קצת בענייני מידת החסד,
איך להתנהג בזה. אך מפני שהלוואת מעות, שהוא גם כן ממידת החסד, הוא מצוי יותר, וגם יש על זה מצוות עשה מיוחדת, לכך נעריך בפרט זה יותר, וממילא יבין המשכיל בשאר ענייני החסד. כן? הרב מאה עכשיו מהלכה ד' לדבר על הלוואה, וממילא אתה תבין הכל על מה, על ענייני הצדקה והחסד. עד כאן רזה ביחודה.